שלום וברכה לכל הצופים. השבת אנחנו נקרא בפרשת בער. התורה מצווה לנו על מצוות שמיטה. מצוות שמיטה זה מצווה שבמשך 6 שנים אנחנו עובדים בשדות, בשנה השביעית אנחנו שובתים ולא עובדים באדמה. ההלכה היא שבשנה השביעית אסור לעבוד באדמה. באותה שנה אנחנו יוצאים כולנו לנוח ומשאירים את האדמה במנוחה גם. אנשים ששמרו את שנת השמיטה זוכים לשפע גדול עד בלידי. חס ושלום, מי שלא שומר שנת השמיטה מופיע שהוא סובל גלות. עם ישראל גולים ברגע שאדם לא שומר שנת השמיטה. ותמיד היו גדולי ישראל שהזהירו את האנשים להיזהר לא לעבוד בשדות בשנת השמיטה. והתורה גם מצווה. וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הרי לא נזרע, אין לו נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. פרק כ"ה, פסוק כ"ה כ"א, אומרת התורה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. הקדוש ברוך הוא יעשה שבשנה השישית יצא פי 3 מאשר בשנה רגילה, בכל שנה ושנה. זאת אומרת, שנה השישית יצא לנו פי 3. אלוקים נותן את הביטחון לעם ישראל, להבין שברגע שאדם זורע את באדמה, והקדוש ברוך הוא ייתן לו שפע פי 3. הסבא שלי המקובל הילקי, רבי סלמן מוצפי, אבי אמי, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מקובל גדול מאוד. היה מדקדק בהלכה, בחומרות, ולא היה אוכל כמעט בשום מקום. כל דבר הוא היה מקפיד להכין בעצמו, כולה היה סומך על שום קשרויות, היה רוצה לראות איך מעשרים, כל דבר ודבר, מאיפה המוצר הזה נוצר, שלא נפגעו בזה דברים שלא קשרים. היה מאוד מאוד נזהר. אחת כמה וכמה בלכות פסח, שזה צריך לדקדק מאוד מאוד, למעשה שלא יהיה חמץ במשהו. הרי הקדוש אומר שמי שנזהר בחמץ במשהו, מובטח לו שכל השנה לא יחטא. היה מקפיד בחומרות יתרות מאוד מאוד מאוד. ועד כדי כך, הוא היה בעצמו זורע את החיטים, היה קוצר אותם ומכין את המצות לבן. הוא מספר שבכל שנה ושנה היה יוצא לו 6 קילו מהאדמה. 6 קילו בחצר שלו, שהיה זורע 6 קילו חיטים. ובשנה השישית היה יוצא לו 18 קילו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית ועשתי התבואה לשלוש השנים. ועד היום יש אנשים שחקלאים יוראי השם, שומרי תורה ומצוות, שהם אומרים שבאמת יוצא להם בשנה השישית פי 3. איזה ברכה זה יכולה להיות? יש במפרשים שאומרים שיש אנשים שזוכים שיהיה להם ברכה במאים שלא יזקקו ליותר מדי. אבל זה המעלה והאמונה הביטחון בהשם. עד שכך הקדוש תמיד היה דורש לאנשים שהם אמונה וביטחון בהשם. והוא היה מצטער שרק פעם אחת יהודי אחד עגלון פשוט קיבל את המוסר שלו והתחזק באמונה, והוא זכה שמהשמיים בא לו עושר. על ידי שהחמור שלו הלך לאיזה מקום וסקיר אותו לאיזה גוי, והגוי הזה חפר ומצא אוצר וחפר עוד ונפל ומת, והחמור חזר והוא זכה בכל האוצר הזה. האדם שיש לו את האמונה, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע ברכה. שתהיה לנו אמונה חזקה, והקדוש ברוך הוא ישפיע לנו שפע ברכה עד בלידי, אמן ואמן.